עופר. שוב, בוקר טוב לכולם. בדיוק בזמן, 19 ביוני 2020. למי שאיתנו במועצת האיגוד ובזום בוקר טוב, ולכל חברי האיגוד שלא הצליחו להיכנס לזום וצופים בנו בערוץ יוטיוב של האיגוד בלבד. אז שוב שלום. זו ישיבת האיגוד ה-13 מהתקופה האחרונה, מתוקף מה שראינו כצורך לשמור על קשר עם החברים שנמצאים בבית ולא טסים, גם עם החברים שטסים ולשמור עליהם ועל בריאותם, וכמובן להתייחס גם ולחשוב ולעבוד ללא הפסקה על היום שאחרי, בכדי שנוכל לחזור למשהו נורמלי. אז אנחנו היום עם 19,894 מקרים מומתים בישראל, ומה שאנחנו נוהגים לעדכן, יש לנו 15,499 אנשים שכבר החלימו, ולצערנו 303 אנשים נפטרו. מאתמול יש לנו 253 חולים חדשים, מתוכם 38 קשים. מדד החזרה לשגרה, שזה גם איזשהו נתון שהתחיל לצוץ פה, עומד על 68%, ועסקים בקשיים הם 121,975, ובשגרה יש לנו 55,700. אנחנו נוהגים לעקוב אחרי שתי מניות, מניית בוינג ומניית איירבס. מניית בוינג היא היום $192, היא בעלייה משבוע שעבר, עלייה יחסית משמעותית, ומניית איירבס היא 67.82 אירו, וגם היא בעלייה אומנם קלה מהשבוע שעבר. ניתן הקדמה קצרה לטובת שני אורחים מאוד מאוד חשובים שמצטרפים אלינו היום, וזה מנכ"ל משרד הבריאות היוצא, משה בר סימן טוב, ומנכ"לית מנפאוור שתצטרף אלינו מיד בהמשך וגם אותה נציג. באיגוד הטייסים אנחנו עומדים אמצע יוני ללא איזשהו אופק ברור או מוגדר, תכף נדבר גם על זה. אנשים שלנו 60-70% מהם יושבים בבית מאמצע מרץ, וגם דמי אבטלה והחל"ת שלא מתכנסים אמורים להסתיים בחודש יולי. היה פה השבוע ראש ממשלת יוון עם נציגי משרד התחבורה וחברות התעופה. יש לנו אירועים יחסית משמעותיים גם בתוך חברות, גם בתוך הוועדים, רכישות, החלפות, בחירות וכו'. ואנחנו יושבים בשבוע האחרון עם צוות של שר המדע. ישבנו השבוע בנתב"ג עם רשות שדות התעופה ורת"א, בכדי באמת לייצר איזשהו מתווה וכלים, בכדי לתת איזשהו פתרון, מזור, או יותר אפשרויות למקבלי החלטות, בכדי להתחיל להניע פה את התעופה. אז אני לא ארחיב יותר מדי במילים, כי באמת יש פה אנשים מאוד מכובדים. אז למשה אני יכול להגיד, קודם כל, איגוד הטייסים הוא איגוד שהוקם בשנות ה-70, הוא מאגד את כל הטייסים המסחריים בישראל, והוא חבר באיגוד הטייסים העולמי, כל החברות שמתפרנסים מתעופה מסחרית גדולה. חלקנו משרתים עדיין במילואים חיל האוויר, וחלקנו באו מכל העולם. יש פה תמהיל מאוד מעניין של גברים, נשים, אנשי חיל האוויר ולא אנשי חיל האוויר, וזה תמהיל מצוין. אנחנו איגוד יחסית קטן אבל מוביל בעולם בין האיגודים הבינלאומיים בנושא הניהול בחירום, אפרופו המשבר הנוכחי, ואנחנו עוקבים לאט לאט אחרי מה שקורה, והבנו שבאזור חודש מרץ תפקידנו הוא הרבה מעבר להמריא ולנחות. תפקידנו גם לנסות ולסייע, לייצר כלים, להביא מידע, לחשוב בפתרונות. יש לנו אנשים שמתעסקים מצאנו את עצמנו מתעסקים במודלים כלכליים, במחקר על בדיקות, באיך מחטאים מטוסים, ואנחנו נעשה הכל בכדי לסייע למקבלי החלטות במדינת ישראל, לחזור לאט לאט לשגרה שהיא שגרה אחרת. אנחנו רוצים א' לתת לך את הבמה לדבר, כמו ששוחחנו אתמול כשיחת רקע. אנחנו לא הולכים לשאול אותך את שאלת השאלות, מתי תפחו את השמיים, כי זו לא שאלה שהיא רלוונטית מבחינתנו. השאלה הרלוונטית מבחינתנו היא איך אנחנו מסייעים למקבלי החלטות, לייצר איזושהי נוחות וכלים על מנת לפתוח את השמיים. אם זה שרשראות הדבקה, אם זה מדינות ירוקות, סוגיות של בדיקות. בסוף אנחנו מגבשים איזשהו מתווה שאומר שאפשר לטוס לכל מדינה באשר צבעה הוא, אבל אם אנחנו יודעים שאותו בן אדם שרכש כרטיס ועלה על המטוס, הוא בן אדם לכאורה נקי מכל נגיף, ואנחנו יודעים
לקלוט אנשים שמגיעים לישראל, בין אם זה בדיקות במדינות היעד וגם שרשרת הגעה לתוך מדינת ישראל בכדי למנוע את הכניסה של אנשים חולים, אז לא בטוח שזה ממש משנה לאיזה מדינה אנחנו טסים. יש איתנו עכשיו קברניט שיושב בזום, חזר הבוקר ממיימי עם טיסה עם 130 נוסעים, והתרשם מאוד מאוד לחיוב, מה שנקרא בהיערכות של משרד הבריאות ופיקוד העורף בשדה התעופה בן גוריון, בקבלת אותם נוסעים, ובאמת לוודא שהם לא אלה שיגדילו והגבירו את התחלואה בישראל. אז זהו, משה, אנחנו נשמח באמת להבין ממך, א', איך קצת מנהלים פה אירוע שהוא באמת אירוע של חוסר ודאות, אירוע גדול, איך אתה רואה את התעופה לצורך העניין חוזרת, מה חסר באמת למקבלי החלטות בעניין של תעופה, וקצת אולי בפילוסופיה, איך בסוף אפשר לחבר את זה שענף התחבורה, שהוא באמת, ענף התעופה, סליחה, שהוא ענף התחבורה אולי הכי מתקדם, או הכי מנותר, או הכי רגולטורי, מכל ענפי התחבורה, איך בסוף הוא נשאר אחרון, אחרי הרכבות, אחרי המוניות, אחרי האוטובוסים. אז אני אשמח גם לתת אחרי זה לאנשים לשאול שאלות, אני לא אגזול יותר מדי זמן, כי חבל. אני שוב רוצה להגיד לך בוקר טוב, ממש להודות לך על שהסכמת לבוא לתת לנו מזמנך, בטח ביום שישי, לברך אותך על מה שנקרא העזיבה מהתפקיד, וגם על הכפכפים ובגד הים שקיבלת, הלוואי עליי, והבמה היא שלך, אז עופר אתה יכול לשחרר את משה בר סימנטוב, ואנחנו נקשיב. טוב, אז בוקר טוב לכולם, ותודה על המפגש, אם יהיו קצת רעשי רקע ננטרל אותם. אני אתחיל מדיסקליימר מאוד מאוד חשוב, אני כבר לא מנכ"ל משרד הבריאות, כלומר לא מנכ"ל משרד הבריאות היוצא, אני מנכ"ל משרד הבריאות לשעבר, ויש היום מנכ"ל משרד בריאות חדש, ויש שר ויש ראש ממשלה, והם אלה שמקבלים את ההחלטות, אני לא חלק ממעגל קבלת ההחלטות יותר. ולכן השיחה הזאת התלבטתי עם מידן אם נכון בכלל לעשות אותה, ומידן ביקש שהיא תתקיים, והחלטנו כן לעשות אותה, אבל אני אומר, צריך פה, אני גם צריך להיות זהיר, ואתם צריכים להיות זהירים במה שאתם שומעים ממני, אני בוודאי אשמח שדברים לא יצאו הלאה, ושוב, באמת הדבר המרכזי זה שאני לא מקבל החלטות. אני אתן לכם את הפרספקטיבה שלי, אבל היא עכשיו כבר פרספקטיבה של אומנם אדם שהיה שם, אבל כעת הוא אזרח. אני חושב שיש פה אתגר עצום למצוא פתרון לתעופה, בטח בנסיבות שבהן אנחנו מסתכלים על אירוע שיכול ללוות אותנו עוד הרבה זמן. אנחנו דיברנו בהתחלה שזה יהיה אירוע שילווה אותנו לתוך 2021, היום אנחנו יודעים שהוא ילווה אותנו, שהוא עשוי ללוות אותנו גם הרבה יותר מזה, גם לתוך 2022, גם החיסונים שמדברים עליהם, יש הרבה מאוד סימני שאלה, אני חושב שמדינות צריכות לעשות הכל כדי להשיג חיסון, וישראל עשתה מהלך מאוד גדול, ואני מניח שהיא תעשה עוד מהלכים בנושא הזה, אבל אנחנו עדיין לא יודעים אם החיסונים האלה עובדים, וגם אם הם עובדים, אנחנו לא יודעים לכמה זמן הם מחזיקים, ולמי הם יעילים, ועוד הרבה מאוד שאלות אחרות. אני אומר את זה כי המשמעות של זה היא שאנחנו צריכים להיערך לאיזושהי שגרה ארוכה מאוד של חיים עם הקורונה. ובשגרה הזאת לא יהיה אפשר להטיל סגרים כלכליים כמו שנעשו בסיבוב הראשון. הסגר בסיבוב הראשון נועד לתת זמן להיערכות, להבנה יותר מעמיקה ולהתארגנות מחדש על הפעילויות המרכזיות שאנחנו עושים, גם בתחום הכלכלה, גם בתחומים אחרים. עכשיו, בעיניי האתגר הגדול ברמה הלאומית של החודשים הקרובים, זה באמת לראות שכל מתווי הפעילות עובדים בצורה כזאת שמונעת את התפשטות ההדבקה, את התפשטות המגיפה. ולהערכתי אנחנו רואים וגם נראה בצורה מאוד ברורה, שאיפה שהפעילות היא מסודרת, ומקפידים על הכללים, כלומר היא מאפשרת הקפדה על הכללים, לא תהיה הדבקה, או תהיה הדבקה בצורה נשלטת. איפה שלא, לא. וזה משהו מאוד, זה משהו מאוד משמעותי שצריך
להבין אותו. עכשיו, מן הכלל אל הפרט, אמרת בהגינות שאתה לא מצפה לשמוע ממני תשובה מתי יפתחו את השמיים, ובאמת אני לא חושב שלמישהו היום יש את ההצהרה של ראש הממשלה שמהווה איזשהו עוגן, שהוא דיבר על הראשון באוגוסט. אני באופן אישי מאוד מקווה שיפתחו את השמיים, אבל זה מטעמים באמת אישיים לחלוטין. אני מודה אני אומר שני דברים. אחד, בראייה שלי עוד לא פיצחנו את המודל של איך עוזרת תעופה באופן מסודר. הדבר השני הוא שאני חושב שעוד לא הושקע בזה מספיק מחשבה ברמה גלובלית. כלומר, זה שלא מצאנו עד עכשיו פתרון, לא אומר שלא יהיה ניתן למצוא פתרון, ובטח צריך יהיה למצוא לדבר הזה פתרון, בגלל שבסוף לאורך זמן כן צריך נפח יותר גבוה של תעופה כדי לקיים משק תקין. אז אני לא יודע מה הפתרון, אבל כמו שאמרת, יש פה במפגש הזה ובעוד מקומות אנשים מאוד חכמים שיכולים לעשות הרבה דברים משמעותיים. אם אני רגע אסתכל בכל זאת, שוב רגע נחזור לזום אאוט, אני חושב שהדבר הראשון שיתפתח יהיה בדיקות, כלומר, יהיו בדיקות הרבה יותר יעילות, כיום הבדיקות ה-PCRיות שמבצעים אותן, הן רחוקות מלהיות מועילות, בסטנדרט שיכול לתת מענה לתעופה בוודאי. כלומר, עם כל המגבלות של ה-false positive, false negative, נכון לגבי אותו יום, לוקח זמן לקבל תשובה, זה משהו שקשה לבסס עליו תעופה בנפחים של כמה זה עשרות אלפים הרי ביום עוברים בנתב"ג בלבד. אז אי אפשר לבסס על זה אפילו תעופה של אלפים ביום. אבל יכול להיות שתהיינה פריצות דרך בקרוב. בסוף באמת בכל האוניברסיטאות ומכוני המחקר והיזמים, כולם יושבים ומנסים לפצח את זה. ואם תוך כמה שבועות, חודשים, מישהו ימצא דרך לבדוק בנשיפה או ברוק ולקבל תשובה מהירה, אז זאת תהיה פריצת דרך שהיא גם יהיה באלמנט של game changer. אחר כך אני חושב שהתפתחו התרופות, שהן כבר כן מתחילות קצת, אנחנו רואים פה קצת שינויים, ואחר כך אולי גם חיסונים. אז כן יש איזשהו אופק, וכן צריך לחשוב איך מסתמכים עליו. אני חושב שאין הרבה מדינות, אם בכלל, שיכולות היום לבוא ולומר, אנחנו יכולים לתחזק מערך תעופה על בסיס בדיקות. זה נשמע לי יותר משאלת לב ממציאות, אבל אם יש מדינות שעושות דברים, אני בטוח שמה שכל מדינה מתקדמת עושה, ישראל תוכל לעשות. אני גם מסכים שההיערכות של רשות שדות התעופה היא היערכות מצוינת. אנחנו באמת רואים את המאמצים המאוד משמעותיים שלה ושל גורמים אחרים, וזה באמת נותן תקווה שיש גורמים רציניים שיודעים לקחת ולעשות דברים בצורה שהיא באמת מותאמת למציאות החדשה. אני חושב שגם הרכבת זה מבחן גדול. אם נראה שהרכבת באמת מצליחה לחזור בצורה שונה, זה ייתן תקווה גם לגבי התעופה, כלומר זה יהיה שבאמת לא רק אומרים כל מיני אמירות ואחר כך המציאות, כשזה פוגש את המציאות אי אפשר לעמוד בזה. סוגיה האחרונה שיהיה צריך לקחת בחשיבה לקראת החלטות קשות, זה האם יהיה אפשר לעשות הבחנה בין מדינות. האם יהיה אפשר לבוא ולומר למדינות האלה אנחנו נוהגים במדיניות כזאת, ולמדינות אחרות אנחנו נוהגים במדיניות אחרת. זאת שאלה בעיקר דיפלומטית, אבל הדיפלומטיה היא לא עניין של מה בכך, או עניין שניתן לבטל אותו, או משהו שהוא שיקול לא ענייני. זה שיקול מרכזי מאוד במדיניות בפעולה של ישראל. ישראל היא מדינה שחיה במרחב גלובלי, שמתחשב באילוצים מסביבו. אז אם רגע אני אומר את השורה התחתונה שלי, אני חושב שלא פיצחנו עדיין פתרון שיכול לבוא ולהגיד ככה זה יעבוד, וזה המועד שבו זה יקרה, אבל אני חושב שזה לא בלתי אפשרי להגיע לאותו דפוס פעולה, זה כנראה ייקח קצת זמן, מי שחשבנו, אבל פחות מהתרחישים הקשים שלנו,
ובאמת עם הרבה פה באמת יש מקום ליצירתיות ויוזמה, והרבה מאוד דברים שמאפיינים אותנו כחברה, וגם נלמד ממדינות אחרות. משה, אני רוצה לחדד רגע, זו שאלה באמת שבטח מעניינת פה את כולם. אתה אומר למעשה שבסוף אנחנו צריכים כנראה איזושהי פריצת דרך טכנולוגית, כלומר באמת, כרגע אתה או לצורך העניין, מי שהיה שם עד לא מזמן, לא רואה במערך הבדיקות שיש היום אפשרות באמת לקיים תעופה, כלומר ברמה שהיא סבירה. אופן שחרר כדי משה. אני חושב שכרגע הבדיקות לא יכולות לתת פתרון, אני אתן את התזה שלי, אבל שוב, אפשר לקבל החלטות אחרות. מעבר למגבלת הקפסיטי של הבדיקות שהיא אדוקה בכל מדינה, זה לא שיש לאיזה של מדינות בלי סוף בדיקות, ישראל מבצעת המון בדיקות. המגבלה המשמעותית שלה זה שהיא נותנת תשובה לגבי היום בו נלקחה הבדיקה. מכיוון שלוקח לפתח תסמינים, יכול לקחת לפתח תסמינים עד 14 יום, אז אם עשו לי בדיקה ביום החמישי או השישי או השביעי או ה-12, ויצאתי שלילי, זה לא אומר שמחר אני לא אצא חיובי. בתקופה הפרסימפטומטית הם מאוד מאוד מדבקים, לפי מה שאנחנו יודעים מהמחקרים. הדבר השני, הוא שבבדיקה הזאת יש אחוזים גבוהים מאוד של false negative, כלומר אנשים חיוביים שהם חולים, אבל הבדיקה יוצאת שלילית לגביהם, הערכות הן שזה עד 30%. והדבר השלישי זה ה-false positive, אנשים בריאים שיוצאים חולים בבדיקה. וגם אם אנחנו מאוד מאוד יעילים, עדיין יש טווח של כמה שעות שלוקח לעשות את זה. אז יש אנשים שאומרים בסדר, אדם יעשה בדיקה בארץ המוצא שלו, ואז הוא יבוא עם בדיקה למדינת היעד, והם יסתמכו על זה. זה ניהול סיכון, זה לא ודאות. זה לבוא ולומר, אנחנו מניחים שאם הוא היה שלילי, אז הוא ימשיך להיות שלילי, אבל ברמה אמיתית, יום אחרי זה, הוא יכול להיות חיובי ויכול להדביק. והדבר השני זה באמת שאלה של נפח. יכול להיות שאפשר לעשות מהלכים עם קפריסין, יכול להיות שאפשר לעשות מהלכים עם יוון, אבל אתם לא מדברים על קפריסין ויוון, אתם מדברים על ארצות הברית ואירופה. בארצות הברית לבדה זה 30-40 אלף איש בשבוע, כולל העקיף. אירופה, אני לא יודע, אתם יודעים את המספרים טוב ממני, זה נפחים אדירים. ואתם לא מדברים רק על ישראלים, אתם מדברים גם על זרים, שיבואו גם מהרבה מאוד מדינות, ואנחנו לא בהכרח נדע מאיפה. ובאמת ברמה הלאומית יש שאלה מאוד מהותית, האם אנחנו, בוא נגיד, שולי הביטחון של ישראל בניהול המגפה מוצו. ואנחנו רואים את המספרים הנוכחיים, המספרים הם מאוד גבוהים, וגם מה שאנחנו רואים הם לא המספרים המלאים. ועכשיו בניהול הסיכונים הלאומי, האם אפשר לקחת עוד סיכון שנובע מתעופה, גם אם אפשר לנהל אותו, זאת שאלה מרכזית. אחרי שאמרתי את זה, אני כן אומר אני גם לא מנכ"ל משרד הבריאות, אני גם לא עובד באף משרד אחר, גם לא באוצר. אני כן חושב שזו העת של המדינה, כן, ואני חושב שעושים את זה, אני לא יודע, אני לא בקיא בפרטים של מה איתכם ואיזה מהלכים, על איזה מהלכים יתנהל משא ומתן, אבל אני יודע שהמדינה מבינה שאם אנחנו עוצרים פעילות מסוימת, צריך לבוא לידי ביטוי גם באיזשהו פיצוי כדי לאפשר לאנשים באמת לחיות בצורה סבירה גם בתקופות הביניים האלה. משה, אתה מתרשם שיש בשלות לצורך העניין נקרא לזה לנהל את הסיכון, כי אנחנו כל הזמן מדברים על ודאות, כלומר אין ספק שאם לא יטוסו אז אף אחד לא ידבק בתעופה, או אתה יודע, אם לא ייסעו ברכבת אז גם אף אחד לא ידבק ברכבת. אנחנו כרגע בשלב של ניהול הסיכון ולא מניעת הסיכון. הסיכון קיים, הוא יהיה קיים איתנו כמו שאתה אומר עוד הרבה מאוד זמן. האם אתה חושב שגם לאור זה שאנחנו לא הגענו עדיין לפריצה טכנולוגית, שזה אני יכול להגיד לך, טייסים לא יגיעו לשם, כי אנחנו אין לנו מעבדות ביולוגיות, אבל בטווח הזמן הנראה לעין של השנה, שנתיים, עד שמשהו כזה יקרה, האם אנחנו כן יכולים כמדינה לקחת החלטות אפילו לאזורים מסוימים, ליעדים מסוימים, כי אנחנו יודעים שהתעופה לא תחזור בזמן הקרוב לכל היעדים בכל הקשת,
בוודאי שלא, טיסות הנוסעים שמגיעים לפה הם נוסעים שיודעים שמגיעים לבידוד, הם מגיעים לפה כי הם חייבים להגיע לפה. מצד שני, אני אומר, האם אנחנו מסתכלים על תעופה, כמו שאתה אומר, שלב ראשון, שלב שני, או אנחנו מסתכלים על תעופה כאקסו אחד? כן, אנחנו עשינו לפני שעזבתי, פרסמנו נוהל מומחים, שבה מרחיב מאוד את האפשרויות של מומחים להגיע לארץ, כמובן זה לא מדבר על נפחים כאלה. אני חושב שנצטרך לעשות עוד צעדים בכיוונים האלה. עכשיו, כשאנחנו נפגשנו, אני חושב שזה היה לפני 3 שבועות, כן. הייתי יותר אופטימי. כלומר, ברמה הלאומית היה נראה שאפשר לקחת יותר סיכון. המציאות הזאת בשבועיים האלה השתנתה. עכשיו שוב, השינוי שהשתנתה לא אומר שהוא לא רוורסבילי, עדיין אפשר לחזור ולכבוש את התחלואה בעיניי בלי סגר, לא צריך סגר, לא צריך להגיע לפה לסגר, גם אי אפשר. צריך לראות איך אנחנו כן משתלטים על הדבר הזה ומייצרים שוב מרחב של לקיחת סיכונים. אני חושב שכרגע בהסתכלות שלי על התחלואה בישראל לא נותר הרבה מרחב לקיחת סיכון, צריך לחזור ולייצר אותו, ואז לחשוב איך לוקחים אותו מול התעופה. אני חושב ששוב, להגיד ניסה לקפריסין, ניסה ליוון, זה נחמד, אבל זה אנקדוטלי. זה באמת סוג של אולי פיילוט, ניסוי כלים, דברים מהסוג הזה, זה החלטה, כמובן שהדרג המדיני יכול לקבל, אני מניח שאתם בעיקר גם רוצים, לא רק פרנסה, אתם גם רוצים לטוס פשוט, נכון? אז אתם מתגעגעים לפעילות. תראה, אנחנו מתים בינתיים קרטונים, עבורנו זה, אתה יודע, זה אותו דבר, זה אפילו לא מעשן בשירותים, וזה אפילו לא מתווכח קרטון מול קרטון. אבל זה ככה בקצת הומור של יום שישי, אני אומר, עוד פעם, כמו שאמרתי בתחילת השיחה, אנחנו לא באים מנקודה של לפתוח שריפות צמיגים ודמי אבטלה, אנחנו לא באים משם, אנחנו מסתכלים, גם אני בלי עבודה, אנחנו מסתכלים בסוף איך אנחנו מסייעים גם בישראל וגם דרך אגב לעולם שמסתכל עליהם, את אותו פתרון של ניהול סיכון. עכשיו, אני רוצה רק לחדד נקודה קטנה, באמת, אנחנו מאוד מעריכים את זה שבאת וגם את הניסיון שלדעתי אין אותו, כי לא היה דבר כזה קודם, אבל נושא למשל קפריסין ויוון, זה הרבה מאוד. כלומר, זה הרבה מאוד. אנחנו לא מדברים כרגע באמת על הטיסות לסן פרנסיסקו, ואני חושב שנושא ניהול הסיכונים לא תלוי באורך הטיסה. אבל אם אנחנו יכולים, או אם אתה חושב שאנחנו במסגרת הכלים שיש לנו, בשלים, לצאת לדרך אפילו מסוימת, אז אני יכול להגיד לך ששלושת חברות הנושאים שיש פה, ישמחו, אתה יודע, להטיס נושאים, למשל בחגי ישראל, למדינות אגן הים התיכון הקרובות, אתה יודע, בצורה מאוד מאוד מסודרת ומאוד מאוד מנוטרת, ואין ספק שגם שדה תעופה זה משהו שאפשר לסגור מהר, ואנחנו יודעים להגיד באוויר, מה שנקרא, היה לנו טייס אינדונזי לפני איזה שבועיים שקיבל הודעה באוויר שהוא נמצא חיובי. עכשיו בואו נראה איפה הראש שלו נמצא בשלבי הנחיתה. אנחנו יודעים לנטר את הענף הזה, זה משהו שהוא יחסית אינרנטי. אז אני שואל, האם אנחנו באמת לדעתך בשלים לקבל איזושהי החלטה על משהו שהוא קרוב, קצר, בכדי שייתן פה איזשהו מזור? זו בהחלט שאלה. זה שיח שבאמת צריך להתנהל מול מקבלי החלטות כרגע, כי אני גם הפסקתי לעקוב אחרי תמונת המצב בימים האחרונים מתוך איזשהו רצון קצת להתנתק. אני כן יכול לומר שממה שאני ראיתי, העבודה שנעשתה הייתה מאוד יסודית. כלומר, אני לא חושב שאפשר לעשות משהו שונה בצורה משמעותית כדי להפחית את הסיכון, כי נעשתה עבודה טובה על ידי כלל הגורמים המעורבים בתכנון הפיילוט, וזה נכון באמת, אם מתחילים, זה נכון להתחיל עם מדינות שהן יעד קרוב, כמו קפריסין ויוון, שיחסית הן גם בטוחות והן גם קרובות. אז אני לא שולל את זה, אבל יש פה איזושהי תמונה של מפת סיכונים לאומית, שבה אנחנו בעצם אומרים, רגע, הגענו כבר
300 חולים חדשים ביום, והמספר בוודאות יותר גבוה, כי אנחנו לא רואים את הכל. האם בנסיבות האלה נכון לקחת עוד סיכון, שגם אם הוא מנוהל, חלקו בוודאי יתממש? וזו שאלה, זה באמת, זו שאלה, בשביל זה יש מקבלי החלטות. אני לא יודע לומר כרגע מה אני הייתי אומר בפוזיציה, אם אני הייתי עכשיו שוב מנכ"ל משרד הבריאות, אני לא יודע מה הייתי אומר. אמרתי לכם את מה שאמרתי לכם כשהייתי מנכ"ל משרד הבריאות, לפני שבועיים או 3, הנתונים היו יותר טובים, היה נראה שהפיילוט שנבנה הוא פיילוט מקצועי ונכון ומנוהל נכון, והיה לישראל מרחב קבלת סיכון. הנסיבות האלה של מרחב קבלת הסיכון השתנו בשבועיים, 3 שעברו מאז שדיברנו, ושוב, בשקלא וטריא הוחלט לפתוח, שזה באמת החלטות של דרג פוליטי, להחליט אם אנחנו פותחים רכבות, אולמות אירועים, מופעי תרבות, איפה אנחנו לוקחים את הסיכון. בשביל זה יש את מקבלי ההחלטות, והם צריכים להחליט האם הם שמים את הסיכון בתעופה, או שמים את הסיכון בתחבורה ציבורית, או בחינוך, או במופעי תרבות. בשביל זה הם נבחרו, כלומר, זה באמת הזכות והחובה שלהם. אני יכול לומר שהעבודה המקצועית שנעשתה באמת מרשימה. לא ראיתי, אני חושב חוץ מברכבות, ואצלכם, לא ראיתי ענף שכל כך התכונן בצורה מסודרת לפתיחה. האם זה אומר שזה יתממש? אנחנו לא יודעים. נראה מה יקרה ברכבת. אני חושב שהרכבת זה מבחן חשוב, לראות האם הכוונות הטובות מתממשות באופן מעשי, כשהן פוגשות את הקהל, ואז יהיה אפשר לחשוב קצת יותר. אגב, לגבי בדיקות, אני לא חושב שזה ייקח 1-2 שנה, אני חושב שזה, דווקא לגבי חיסונים אני יותר פסימי, לגבי בדיקות אני יותר אופטימי, שמישהו יפצח משהו שאפשר לעשות בדיקות יותר מהירות בנפחים גדולים. אני רוצה, לפני שניתן באמת חבר'ה פה להתייחס ולשאול, שאלה, אתה יודע, שאלה תם פשוטה. אנחנו מסתכלים על תוך המדינה ובאמת על אחוזי הדבקה וחולים חדשים וכו', ואנחנו אומרים, הם לא באים מתעופה, הם באים מרכבות, הם באים אולי מבתי קפה, הם באים מהשגרה שחוזרת בתוך המדינה. למה אתה חושב שיש קשר הדוק בין אם נפתח את התעופה, הנחת העבודה שהתחלואה תעלה? כלומר, יכול להיות שהיא תעלה פחות ממה שלצורך העניין פתחנו את הסגר, את הרכבות שנפתח, כלומר, תעופה היא משהו חיצוני, היא איזשהו שער, בייחוד במדינה עם שדה תעופה אחד גדול, היא שער שאפשר לפתוח ולסגור אותו בשונה מבתי קפה, כלומר, הסגר על תעופה הוא משהו שאפשר לעשות אותו, אני חושב, חדשות לבקרים. כלומר, יכול להיות שהתעופה בכלל מדבקת פחות, אז אולי אפילו פתרון, אם אנחנו לצורך העניין באמת ניקח את שדות תעופה ונהפוך אותם למין מנטרי קורונה כאלה, עם דרייב-אינים גדולים בתוך שדות תעופה, אולי הם בכלל ייתנו לנו תמונת מצב על האנשים במדינת ישראל. אני אומר משהו כזה, כל סיכון שאנחנו לוקחים בפתיחת פעילות, שהמדינה לוקחת בפתיחת פעילות נוספת, הוא לא בא במקום סיכונים אחרים, הוא בא במקום אחרים. אם אנחנו נפתח את התעופה, זה לא יבטל את הסיכונים שיש בבתי הקפה, במופעי התרבות, או במסעדות, או באולמות אירועים, או במערכת החינוך. מה גודל הסיכון? אני מסכים איתך ששוב, מכיוון שהתעופה סגורה, אז בוודאי שאין לנו יותר מקרים של תחלואה מחו"ל, אלא באמת בשולי השוליים. זה מספרים לא סיגניפיקנטיים בשום צורה. אבל האם כשנפתח את השמיים נעלה את הסיכון? אנחנו בוודאות נעלה את הסיכון. אתה צודק שצריך לחשוב בכמה נעלה את הסיכון, כי בסוף כל פעולה שאנחנו עושים אנחנו לוקחים בסיכון, ושוב אני אומר, נסיעות קצרות לקפריסין עם טרייסינג אחרי כל אדם ודברים מהסוג הזה, זה בסדר, זה סיכון שניתן, זה תוספת סיכון, אבל זו תוספת סיכון שניתן לנהל אותה. תזכרו שגם מקבלי ההחלטות, גם על המסר הציבורי שהם מעבירים בהחלטות שלהם, זה גם
זה חלק מהעניין, הוא חלק, כמו שדיפלומטיה זה לגיטימי, גם זה עניין לגיטימי. אז אני לא יודע, אני באמת לא יודע מה אני הייתי מייעץ למקבלי ההחלטות בנקודת הזמן הזאת, אבל זה ברור שהמציאות השתנתה. הנחת העבודה, או מה שניסינו באמת להציג לכם לפני שבועיים במעמד שר הבריאות, מדברת עם מה שאתה אומר, כלומר בסוף טיסה ליעד מסוים, שהיא כמו היא טיסה קצרה, כמו טיסה מחיפה לאילת, או מתל אביב לאילת, או מתל אביב לקפריסין, כלומר היום התעופה הפנים-ארצית במדינות בעולם, שהיא 60-70% מהקפסיטי, זה בארצות הברית, בסין, במקומות אחרים, אצלנו לצורך העניין תעופה הקרובה היא כמו תעופה פנים-ארצית. זה מה שניסינו למעשה להגיד, כלומר, אנחנו רואים איזושהי סימילריות בין טיסת חברה מסוימת לאילת, לבין אותה טיסה של אותה חברה לקפריסין. זה אותו זמן, בהסכם לצורך העניין הדוק וטוב, יכול שאפשר לפרוץ שם את הדרך. השאלה אם זו הדרך, כלומר, האם אנחנו כאיגוד טייסים, שזה, אתה יודע, תפקיד חדש, לקחנו לנו למעשה לסייע בפתיחת השמיים, האם זה כיוון שבהחלט יכול לדבר לאוזנם של מקבלי החלטות? שאין ספק שבסוף מי שצריך להחליט, אבל משרד בריאות הוא בטח גורם סופר משפיע על מקבלי החלטות כמו משרדים אחרים. האם אני בא ואומר, חבר'ה, לפתוח את הכל, תנו לטוס, או שבוא נפתח שנייה לאגן הים התיכון כמו שאנחנו עושים לאילת? האם זה משהו שבכלל אנחנו בשלים עכשיו לקבל גם בעוד שבוע, שאולי רמת התחלואה תהיה פה אפילו קצת יותר גבוהה? סוגיית הסימילריטי שאמרת בין אירופה לבין ישראל היא ברורה ומובנת. ועדיין ישראל בסוף צריכה לקבל החלטה פוזיטיבית, האם היא מעלה את רמת הסיכון או לא מעלה את רמת הסיכון באמצעות פתיחת התעופה. אני חושב ששוב, אם תהיה החלטה לפתוח את השמיים, אז המתווה המקצועי שהוצג, גם לגבי אופן הפעולה, וגם לגבי היעדים, לצורך העניין קפריסין יוון תחילה, או קפריסין תחילה או יוון תחילה, לא משנה, זה נשמע לי מתווה סביר, אבל ואז נשארת באמת השאלה, בוא נגיד, אני לא חושב שהייתי משנה משהו מאוד משמעותי במתווה שלכם. המקום של משרד הבריאות פה, אגב, הוא שניים. אחד זה לראות שהמתווה הוא אופטימלי, זה לשקף ככל הניתן את תוספת הסיכון שאנחנו לוקחים באמצעות הצעד הזה. ואז עובר באמת למקבלי ההחלטות. אז אני חושב שעשיתם עבודה טובה, אני יודע שזה מתסכל, כי לפעמים הבעיה היא שלא עושים עבודה טובה, ואז צריך לעשות עבודה יותר טובה, ואז יש פתרון. פה זה לא המקרה, אתם עשיתם עבודה טובה, המתווה הוא סביר והגיוני, יש בעיות אובייקטיביות מאוד קשות, שבאמת מציבות דילמה מאוד מאוד קשה מול מקבלי ההחלטות, בעיקר בסיטואציה של עלייה בתחלואה. אני מבין. זאת אומרת שכרגע מה שאתה אומר בסוף זו החלטה פוליטית. פוליטית במובן הטוב של המילה, מידן. כן, ברור, אני מבין לגמרי, אני לא... פוליטיקאים הם נבחרי ציבור, והם אמורים, הם אלה שאמורים לקבל את ההחלטות עבור הציבור. אני מבין לגמרי. אני רוצה לתת באמת בדקות האחרונות שנשארו לנו גם אפשרות לחברי המועצה האחרים שיושבים איתנו בזום לשאול. מועצה מורכבת מ-25 חברים, שהם מייצגים, אפרופו דמוקרטיה, את כל 950 טייסים שיש לנו באיגוד הטייסים, על פי מפתח של כל חברה, יש לנו נציגים פה מכל החברות, חברות נוסעים, חברות מטען, יש לנו את אל על, שהיא חברה גדולה, את ישראל וארקיע, את קל, שהיא חברת מטענים, ומי שמעוניין פה לשאול ולהתייחס, הוא ממש מוזמן. עופר, אתה יכול לפתוח לאנשים את המיקרופונים ואנחנו נדבר איתם.
עופר, אתה יכול לפתוח לאנשים את המיקרופונים ויכול לשאול, מי שמעוניין או מי שרוצה יכול לפתוח לעצמו. זה פתוח, מי שרוצה יכול לדבר. אני חושב. מצוין. בינתיים... האם יש לזה איזושהי השפעה, נקרא לזה חיצונית? אם עכשיו ארצות הברית לוחצת לצורך מדינת ישראל או ממשלת יוון מאפשרת, האם זה משהו האם אנחנו לצורך שולטים בדבר הזה, או שאנחנו יותר, נקרא לזה, מתאימים את עצמנו למציאות הנוהגת באזור שלנו? אני לא יודע לומר לך, אני לא יודע לשקלל את השיקולים הדיפלומטיים לתוך קבלת ההחלטות, כי זה לא העיסוק שלי. אני חושב שאם אנחנו נראה, על מה כן אני חושב שאני יכול לענות. אם אנחנו נראה באמת איך מדינות מחזירות תעופה, ואיזה אמצעים הן מפתחות כדי לנהל את הסיכון, אנחנו בוודאי נוכל ללמוד וגם ליישם מהדברים האלה. בסוף אנחנו נראה את הניסיון שנצבר בעולם, ולפי זה נוכל לפעול. אין פה, כל העולם צריך להמציא את הגלגל הזה ביחד. האם יהיה לחץ דיפלומטי? אין לי מושג. האם ישראל, מה תהיה מידת הלחץ? אני חושב ששוב, אני לא חושב שזה העניין, אבל... בסדר גמור, אני רוצה לתת לנציג של חברת ישראל להתייחס ולשאול, אז בני, אתה מוזמן. עופר, תוכל לשחרר לבני או שבני ישחרר לעצמו? הוא אמור להיות, יכול לשחרר לעצמו. בני, אתה יכול לשחרר לעצמך את המיקרופון אם אתה שומע אותנו? כן, עכשיו זה הצליח. משה, בוקר טוב, בני טבק, קברניט בחברת ישראל מזה כ-20 שנה. והשאלה שלי היא שאלה כמותית. כשאנחנו מדברים על פתיחת הרכבת, אנחנו מדברים על עשרות אלפי נוסעים ביממה. וכשאנחנו מדברים על פתיחת השמיים באופן הדרגתי, אפשר לעשות את זה גם באופן כמותי, לנהל את זה כמותית. זה לא רק על פי ילדים. אפשר להגדיר שמתחילים בקפסיטי מסוים, ב1,000 נוסעים ביממה, ובשבוע השני מעלים את זה בהתאם להערכת הסיכון באופן הדרגתי. זאת אומרת, אפשר לעשות איזשהו תהליך טנטטיבי, הוא לא חייב להיות switch on-off. אתה בהחלט צודק, אני אומר שלגבי הרכבת, וזה באמת מבחן גדול שיש שבוע הבא, זה לא היה switch on-off. הסיבה שזה לקח הרבה זמן זה כי באמת הרכבת פעלה כדי לשנות את אופן הפעולה שלה. מה זה אומר? זה אומר שאנשים, אנחנו רצינו כמה דברים. רצינו שיש שליטה בנפח הנוסעים, כי ביום רגיל ברכבת יש 200% נוסעים, ואנחנו רצינו 75% כל היותר. רצינו לדעת מי האנשים שנמצאים ברכבת, ולכן יהיה הזמנת כרטיסים מראש, שגם יהיה כתוב בו היעדים, וגם יהיה כתוב בו שעת הנסיעה. אלה הם, כמו שאתה תגיד בצדק, דברים שמתקיימים בתחבורה אווירית, ולכן אני מסכים שוב, הצעתם פיילוט, הפיילוט הוא טוב, אבל אין ספק שהוא מגביר את הסיכון, והרכבת מגבירה את הסיכון. עכשיו, הרכבת מגבירה את הסיכון, אבל שוב, מקבלי החלטות החליטו שזה באיזון שבין פעילות כלכלית תקינה לשליטה על התפשטות המחלה, מצאו איזשהו דפוס פעולה שהוא באיזושהי נקודת איזון. אני חושב אגב שהם צדקו, כלומר, קיבלו פה החלטה נכונה. האם אפשר לקבל החלטה דומה גם לגבי תיירות? בהחלט אפשר. שוב, הצעת המתווה, שהוא מתווה נכון וטוב. עדיין יש פה שאלה של תוספת של עוד סיכון. ברכבת היה עוד את הסיפור של אם אנחנו פותחים רכבות, אנחנו מורידים לחץ מהאוטובוסים. והאוטובוסים גם היא הייתה מסוכנת. כלומר, היה פה, בשקלא וטריא היה פה איזשהו אלמנט
אפילו הפחתת סיכון, גם להרוויח משהו מזה שפותחים את הרכבת, אני לא יודע אם יש את זה בתעופה, ולכן תעופה זה קצת יותר מורכב. ברור לגמרי. אני רוצה לתת לנציג אל על, גדעון מנדלסון, לשאול. אז גדעון, אתה מוזמן. מנדל. עופר, אתה יכול לפתוח למנדל את המיקרופון, הוא פתוח. בשליטה שלו. אני לא יכול. שואלים אותך. שומעים אותך. טוב, אני רואה שמנדל לא מצליח לשאול. רגע, שנייה, אני עושה איזה משהו, נראה אולי הוא יצליח. נעשה עכשיו. כן, שומעים. אוקיי. הרבה מאוד, אנחנו תמיד גם מסתכלים על מדינות המזרח כאיזשהו מודל, יש שם את סין ואת טיואן ואת סינגפור וכמובן את דרום קוריאה. אנחנו אמרנו לעצמנו, אוקיי, דרום קוריאה היא מדינה דמוקרטית, נוכל ללמוד ממנה, אבל הצעדים שדרום קוריאה נוקטת בהם כדי למנוע את התפשטות המגפה הם צעדים שלא עוברים פה במרחב הציבורי, משפטי, חברתי, דמוקרטי, איך שלא תגדירו את זה. הטרייסינג שדרום קוריאה עושה לאזרחיה כדי למנוע את התפשטות המגפה, הוא ברמה גבוהה גם טכנולוגית וגם ברמה של לצורך העניין האיזון מחדש בין הסגר לפרטיות. ואלה צעדים שבסוף בג"ץ אמר משהו מאוד ברור בעניין הזה, שהדברים האלה לא עוברים, ואנחנו איבדנו דה פקטו את הכלי הזה של טרייסינג. הכלי הזה מאוד מאוד פעיל בדרום קוריאה. אני שם בצד רגע את הצייתנות של האוכלוסייה, את הקודים התרבותיים וההתנהגותיים האחרים, שהם גם חלק מהעניין, אבל יש שם את הדבר הזה, והדבר הזה לא קיים אצלנו בארסנל, והוא משפיע בסוף גם על היכולת שלנו לקחת סיכון. זה חלק מהעניין, בסוף, שוב, בשביל זה באמת המערכות קובעות את הכללים והאיזונים, וזו המערכת האיזונים שנקבעה. תודה. זה עוד דקה וחצי, אז אני קודם כל רוצה להגיד לך תודה. לא רק בשמי, גם בשם כל ציבור הטייסים שלנו. אני חושב שבסוף אני מבין שאומנם אתה מגיע ממשרד הבריאות, אבל אין ספק שזו החלטה שהיא לא רק החלטה בריאותית, היא גם לא רק החלטה של משרד אחד, ובכלל ההתייחסות לאירוע הבינלאומי הזה צריכה גם להיות בינלאומית. כלומר, אם אני יכול היום לתת עוד משהו חוץ ממתווה וחשיבה ופתרונות, יכול להיות שאני באמת צריך להסתכל על העולם. ולראות איפה, באיזה איגוד, באיזה מדינה בעולם, יש התכנסות והתאמה בין קודי ההתנהגות לקפסיטי של תעופה, לכל מיני צעדים כאלה ואחרים, שזה יכול להידמות לנו, ואז אפשר באמת לחכות מישהו אחר, ולא רק להמציא את הגלגל מחדש.
אז אני רוצה להגיד לך תודה. אין ספק שאנחנו, כאיגוד טייסים, לא פנינו לך סתם, אנחנו מעריכים את דעתך וגם את הפעולות שלך, למרות שבסוף אין לנו עבודה, אבל זה באמת לא נראה לי משהו שמישהו עשה פה בזדון, בטח לא בכיוון שלכם. אנחנו נמשיך לעבוד, להמציא את עצמנו מחדש כל בוקר, לחשוב על כל מיני דברים, מבדיקות להתנהגות צרכנית, למודלים כלכליים, רק בכדי לתת פה איזשהו עוד 2 גרוש, מה שנקרא לשקל, בכדי שאפשר יהיה כן לקיים פה תעופה, כי אנחנו כן חושבים שבסוף שגרה תהיה שונה, חלק מהשגרה הזאת יהיו אווירונים שטסים, יטוסו קצת שונה, יטוסו למקומות אחרים, יטוסו בקפסיטי אחר, ברור, אבל משהו חייבים להטיס פה, כי בסוף, אני חושב שחלק מהחזרה לשגרה של מדינה מתוקנת היא לראות אווירון ממריא, ואני גם מאמין שזה יקרה, ואני מאמין שהפתיחה ליעדים קרובים, גם היא תהיה קרובה, אולי לא קרובה כמו שחשבנו, אבל תהיה קרובה. אם יש לך איזה משפט, מה שנקרא, קצר לסיום מעודד, לפרסם תעשים, אז אתה ממש מוזמן. לנו יש להגיד לך באמת המון המון תודה, להעריך את מה שאתה עושה ומה שעשית, ולאחל לך גם הרבה מאוד בהצלחה. תודה. אז דבר שם באמת תודה. תודה גם על ההזמנה וגם על השיח הענייני והמקצועי, לא רק עכשיו, אלא לאורך כל הדרך. גם אם יש ביקורת עלינו, חשוב שתהיה ביקורת עלינו. השיח איתכם תמיד היה באמת ענייני ומקצועי, וכזה שמבין את האילוצים שמהם אנחנו באים. אני חושב שאתם אנשים מאוד מופשרים ויצירתיים, ובסוף אתם לא רק תצליחו להמציא את עצמכם מחדש, אלא גם להגיע לפתרון בנושא הזה. כלומר, לפעמים גם אם אנחנו עדיין לא רואים עכשיו באופן מלא איזה מציאות תהיה שתאפשר לנו את הפתיחה של השמיים, אני בטוח שתהיה כזאת. כלומר, אני כן אופטימי בנוגע לסיכויים של האנושות בכלל ושל ישראל בתוך זה, למצוא פתרון גם לגבי תעופה. בסוף מה שמשנה את המציאות זה דברים שהם אירועים שאנחנו לא מסוגלים לחזות אותם. כמו הקורונה, ולמרות שיש הרבה מגמות שליליות בקורונה, יש גם הרבה מגמות חיוביות. ואני בטוח שמחר תיווצר איזשהו מסה קריטית של פתרונות, שיאפשרו גם לתת מענה לסוגיית התעופה, ולכן הדבר האחרון שאני רוצה לומר לכם אחרי התודה, זה גם אל תאבדו את התקווה, ואל תפסיקו לחשוב על פתרונות, ואל תפסיקו גם את השיח עם הממשלה. אני לא בממשלה, אבל חשוב שיהיה את השיח הזה, כי אין תחליף לכזה שיח ישיר עם האנשים שבסוף נמצאים בשטח. ואני מאחל לכם ולכולנו, גם ברמה הלאומית וגם באופן אישי, שנחזור לטוס במהרה. תודה רבה וסוף שבוע נעים. תודה רבה לך. להתראות. חברים, אנחנו ממשיכים לאירוע